עניין חולה בשבת. גמרא, יומא פהה, לומדת מהפסוק, ושמרתי את חוקותיי ומשפטיי, אשר אעשה אותם האדם, וחי בהם. וחי בהם ולא שימות בהם. וחי בהם שיוודא חי בהם. כלומר, אפילו ספק בכוח נפש, זה השבת. הגמרא בירושלמי, בסוף יומא, אומר שם על הדברים האלה, השואל, הרי זה שופך דמים. הנשאל, הרי זה מגונה. כשיש דבר קרה של חולה מסוכן, ואדם מסתפק, מותר לחלל שבת או אסור, הוא הולך לשאול את החכם. עד שילך, עד שיעבוד, יוציא את הנשמה שלו. לפעמים רגעים ספורים, זה הם קריטיים. הוא כך נחמתי בשביל החולה. הוא הולך לשאול את החכם. החכם הזה שנשאל הוא מגונה. למה לא הודיע את זה מקודם, לפני כולם ידעו, שמצווה לחלל שבת שיהיה פיקוח נפש. למה לא אמר? אז הוא מגונה. הגמרא בשבת למד, שם שאלו, שם שאלה. רבי תנחום דמנוי, מקום שמו נוי. רבי תנחום היה מרד העטרה. שאלו אותו שאלה. מהו לכבות את הנר בפני החולה שיש בו סכנה? נר שבת הוא רוצה לישון. זה הנר מפריע לו. יש אור, לא יכול לישון. וזה שינה כל כך חיונית של חולה. כאילו שלכבוש את הנר, מותר? אמר להם שיש דעת שלם של אגדות. אחרי ששאל אותו שאלה הזאת, במקום שיענה, דובר שם כל מיני אגדות. מביא את המעשה של דוד המלך, ששאל את הקדוש ברוך הוא, הודיעיני השם חצי, מידת המים מה היא, ידיעה מחדרני. שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תגיד לי איזה יום ימות, מתי הוא ימות? אמר לו, זה סוד, לא מגלים בשום אדם. הם קדושיו לא יאמין. הקדוש ברוך הוא לא מאמין בקדושיו. לא יחד שמוע על הצדיקים, רק אחרי פטירתם. כאדם הוא בחירי, יכול להיות שיזכקר, לפני ייתן עורף ולא פנים. לכן לא עושה הקדוש ברוך הוא להגיד לו. אבל לא, תחת כדי באיזה יום בשבוע. אבל הוא ימות יום שבת. למה? ריבונו של עולם. ימות שבת, יתחו את הדריה שלו ליום ראשון. זה לא טוב, של החיצונים, קרפות. שימות ליום ראשון. אבל לא, אי אפשר. כי מיום פטירתו, מת המלך היא המלך. הגיע זמן מלכותו של שלמה מלכה. אני לא יכול לגזול ממנו יום אחד, אין לי רשות. לא יכול לעשות ממנו, לקפח אותו. שתחיה עוד יום אחד. אמר טוב, הוא מוכן לוותר לו יום אחד. שימות יום שישי, כבר אותו יום שישי. אמר לו לא, אי אפשר. אתה לומד תורה. ולך שלמה עתיד להקריא לפניי 1,000 עדות בכל יום. ואני אוהב את התורה שלך יותר מ1,000 עדות. כי טוב יום בחצריך 100,000 בחרתי. לכן אני לא יכול לוותר. וכך היה. ביום שבת, כל יום שבת, יודע, כל יום שבת יכול עדות שהוא ימות. כשהגיע לגיל זקנה, לוקח את הספר ושב ולמד תורה. ושב בדמית בהתמדה. זה יכול מנחמה ולהתקרב אליו. כשעוסק בתורה, זה בתורה קולטות, כמו עני מקלט. לא יכול מנחמה להגיע אליו. מה עשה זה מנחמה? זה כל כך מתחבד. יש לו גינה, דוד המלך, מלך, יש לו המון. סביב יש לו גינה, יש לו פרדס, יש לו עצים. נכנס לשטן, תחיל להניע את הפרדסים, את האילנות. עכשיו אני ילדים, עכשיו היינו שבת. אמר, עשיק מהלימוד שלו, הלך כדי למחמות גאלם. הגיע למדרגות, נתן לנשמתו. הוא הפסיק מהלימוד, כמו שהפסיק, נתן לנשמתו. זה מה שעשו דוד. כל זה מספר להם ומסתפק לבן נוי. זה קשה כל כך. ושאלו אותך להגיד תשובה. בקיצור לא אומר אחר כך תשובה. מה התשובה? הנר כשמו נר. מי הדליק אותו? בשר ודם. הנשמה כשמה נר. נר השם נשמת אדם. מוטב שתחווה נרו של בשר ודם ונר נרו של הקדוש ברוך הוא.
المותר לחבוד. טוב, המסקנה שלו מותר לחבוד. אז למה עושה כל הקטרמות האלה? בשביל מה? כדי למשוך לב העם, שהקשיבו לגדול, כולם שאוהבים לשמוע. ההלכות לא כל כך לשמוע. זה עושה שכולם יתאו את ההלכה. איך יתאו את ההלכה? אולי אחד פנה לבוא למקום אחר. מה עשה? שיידנה הגדול. הגדול, כולה פותחים את אוזנה כף הכפן. גמר את ההגדה, יאללה, אמר להם את ההלכה. כדי שישמרו את ההלכה. נשאר להם לא מגונה, כדי שלא ישאלו אותו. ויעקו להם הלכה, שפקוח נפש לחי שבת. לפיכך, אישה שבחודש התשיעי, בהריונה, וחזו הצרים, צריך לקרוא מיד, זרפן לאמבולנס, שיבוא ייקח אותה. אפילו שזה חדלו שבת. האדם שמרים את של טלפון, נדלקת נורה במרכז. לכן זה עושה חדלו שבת. אבל פיקה זה מותר. ולא צריך לעשות שום שינוי. לא לקחת ביד שמאל, כמו שיש עושים שינויים. שום שינוי לא צריך לעשות. חדלו שבת, נדחה הכל לפניו. כך פסק הרמב"ם. וחדוש בגלות פיקוח נפש, לא עושים בשינוי. ישבו עד ידינו. ואני אומר לגוי, אתה תפן למבולס. לא אמר לגוי. יעשה את זה בעצמו. ולא אמר לגוי. אולי גוי ישלשל, אולי יתחמק, אולי מה? למה לא? גם פעם אחרת לא יהיה גוי, אז יגידו, הנה, פעם שעברה, חפשו גוי. לך לחפש גוי. אז יהיה בינתיים, יש שהייה, ותסקרת נפשות. מיד צריך לעשות את זה. לכן לא יחכה שגוי שיעשה, או ילד קטן יעשה, יגעו בעצמו ילך יעשה. כל זה כדי להורות על אחד הרבים, שידעו כולם, כדי שחו אמרה, אל תעמול אדם רעייך. זה אדם מסוכן. ואתה עמל אדמו, אתה עמל אדם מן התורה. לא תעמול אדם רעייך. מיד צריך לעשות. זה לעשות חסידות. אין פה חסידות, זה חסירות. ואדם שלא עושה כך. זה התורה, תזכרנו הלכה למעשה. אין בזה שום ספק. רבותינו אמרו כמה דברים גם כן, שהם סכנת נפשות. אולי אנשים לא כל כך לא מודעים לכך. לא חושבים שזה סכנה. למשל, אדם שיש לו דלקת בעין, ויש לו דמעות, שיש דמעות. זה מסוכן, העין סכנה. העין היא לא עבר של עין, רק זה שרים כאלה הולכים אל הלב. שרייני לעינה והוא בנתה לבת עלייה. כך גמרא עבוד הזוהר עליו כבדלת אומרת. מי שלא עושה את זה, זה מסכן את האיש הזה. לא רק את העיניים שלו, את הראייה, אלא גם כן החצויים סכנת נפשות. כי יש מוביל שרים כאלה אל הלב. אם העין תפוצץ את שלום, הוא ימות על המקום. כמו שהגמרא אומרת, שהייתה שם עבוד הזוהר עליו כבדלת. הייתה אמר, שפעתו של שמואל, חטא בעיניים שלך. חטא. כשאתה צועקת, פקע עינה ומתר. זה למעשה. כן, ראינו שזה סכנת נפשות. לכן תקף, לכת, להוליך אותו לרופא, לטפל בו. אחרי שבת אפילו. צריך לקחת מונית, צריך לקחת מכונית. העיקר הוא שלא יהיה סכנת נפשות. כי זה כרוך עם סכנת נפשות. כל שכן משוטט ממנו לא דמעות אלא דם. דם. זה יותר מסוכן. איך כותב הרמב"ם? שני הדברים האלה זה מסוכן. הרמב"ם היה רופא גדול, וידע בדיוק. הגמרא שם בעבוד הזוהר מספרת. רב יהודה בר יחזקאל היה גדול הדור. זה פסק. עין של מרבה מחייב ענק לשבת. פסק לטבע רבים. היה שם רב חזקין, רב שמואל בר יהודה. הוא כעס. מה אתה אומר? הדבר כזה מחייבים שבת? אם יש עין, מה יש עין? מה? שזה מחייבים זה סכנה? מה שהיית יהודה מחייבים שבת? מי נשמע לו רב יהודה, קוראים יהודה. זה מחייבים שבת. גורם אנשים מחייבים שבת. טוב, זה לא שתק. אבל כולם ידעו, רב יהודה הוא גדול הדור, הוא יסלוח עליו. שבוע הבא,
حلا رب شمعي بريودا حلا بعينان شدو شاحن شعود اسمه بيهودا عملوا ده كل عالم شريه ده خسور سابق خسور خسور عليك مش بديه شويلي يعني لا ما كنت بدعتيه ذيك خمس شويل ما مدح عليك شويلي يا رفيق دول يا رفيق شل ربنا وكدوش يعرفوها يشي شل ربنا وكدوش ربنا وكدوش حلاب عينين شلو وهي مستعير ميوت سمير ربي وعينين شلو سيخدروش كل هدور عينات اليوم دي ربنا وكدوش عطيه سواء في ذبوه حلاب عينين شلو ما سلو شموئيل الوفي شلو اما لو اسمنا خطوه معاه مش حاط بلو زكوين يا لف شلو يا كناك زبدنا بسبب الماكينين هذا ما اسمنا تبوت ما دلوقتي سوري اما زي هو اما ده طب بعد انا حشوف دبار انت تخلي شورك قبل كويب تخلي شورب يمنو سموا تحت الكار مين وفوق حريفة تحت الكار عبار دلخ الكار صار دلخ موح رجع عنايم يطلفاه كما بكر بريق ونام ايش يشرف يمكن اللي بعنام يفتتيخه دكتور بيخو ايه خلاص اللي بكيله ايش اللي بكيله اسمه ايه يا بيرب العود شو ما كتوب شو رسال ويحكم قدر وشو ما يبقى بالتوراة رسال اسمخته تسميخته شيء يكروته لا يكرو شموئيل كأسلام كتر بي شموئيل بديش مخاله قريب اليوم كل حد يحب قام تبه قام بسطورات كل حد يراب لما بوتو اسمهم سمخابه يراب سلك اليوم ما مروش ربانين يا ربنا وكدوش بس اسمخته ولا بس يعمل سمخاش ربانين السبيوت حمشاح ثمين لا بزر منه كيف عشان سيدي حسن سمخاء اين حمشاح ثمين اما له بشموئيل اما له ربنا وكدوش ربي اكتطرح اني رأيتي سفر يهدا برشون كتب كل كروش اكثر كل الدروس بالشام كتب شموئيل الحين معاه حكيم يتكري ربي لا يتكري كتب علي لا يكروت ربي يمكن عملش تطرح لما تطرح عندنا شموئيل حكيم يتكري ومن ما عرفش هذا عربي خفير حكيم زي رفيه كذبه حكيم يتكري ربي لا يتكري كنت تعمل ليش مدرنا لي مدابة شموئيل ما تعمل ما تقعيت علي بخير دليه زويني ما كخبوا رفيه فدا مش هو مير مش مذكر عينين ليس كلام ليش كل حد بيحاول خداعات كل شيء يحسن شو عشان كان فلوس فيك الشيخ يكيشتونا حاش لا دي انا حاش ده فيه ولا رسيه ولا ده يستفيد كمان سنة كلام حيم شباب لا يشوف يحشوه عشان يدخل صفة النحاش رأيوته أرسيل وذكوته وشباب ما تبدي يكون صفيك صفيك النحاس ما كيش موسى كنان تقم ميانك عاوته بفيه يتفل بولي تقم ميان دول عاوته شو معودوت يشعشين سوخين مام كريم وكرع دول عاوته شو معودة يفهمين مزيك كتاب مش معيد لكن عاوته يشاد رفيه شرفيه مش ايش لهم ان نمشي بعيب نعيب كئيبة دبار ازاي بيكون نحاش يشتغل صراحة حيرة الارس يرس ازاي معيده كخ بكخ يرس ازاي معيده نسيب حير كل حد نسيب حير جلو قدر شباب كل نحاش في شباب يستفع يشكر من سوقين سوشي النحاشين رمضان على بشلهم حبير سفر على كشات نحاشين سيفر فعلين بمسيرة النحاش زي مكشموت سيفع زي مسكان كخ بكخ بس نتشوفش دول عشان كخ بكخ زي مكشموت شفيفون زي عرس يدو من احير بس حسن نشوف كخ بكخ هي رفيع حاد دكتور متنر هي قاضي حب النبيين بروفيسور جدول 40 سنة 50 سنة ومر لي كنا رافقين السنانين
יש ידע הרמב"ם את כל הדברים האלה. שנחש הזה כמו הנחש הזה. כל אחד קורא אותו בשמו, מה היה, עוגר נחשים? מאיפה הוא יודע? הדברים האלה. שתאומים על החוכמה שלו. יהיה רופא גדול, אבל ספר מיוחד על קשת נחשים. לכן זה לא כל אחד יוצאים מדעתו, זה ישים קרח, זה ישים קרח. אנחנו מזדקים יותר בשמועילים. מיד, תקווה מיד. לא לקשור, לא לעשות שום דבר. לקחת לשד לרופא. לכל שמקדים שנייה אחת, זה מציל אותו. אם חיילה בחס מאחר, זה יתראה כל דמו, ירעד וימות. לכן זה קשמו זקנה, להחיש, לעשות כל מה שיכול, יותר מהר. יש מכונית של יהודי עדידי, אבל זה אקסטר, אמבולנס, ייקח זמן. וזה מכונית שלי. ייקח את היהודי, עם השדחל שלו, הוא ילך לדאוג את המכונית. הוא אומר, אני, מה אתה? מה אתה? גדולי ישראל מחייבים שבת, בשם כוח נפש. אני מזכיר אותך במצוות, אתה עושה לי עורף, אני, מה אתה? מה אני? אני אקח אותו, ועשה תקווה מיד, את הדבר הזה. וזה זכות, יש עושה דבר כזה. זכות גדולה, מחיי נפש. כל מחיי נפש אחד מישראל, קיים עולם מלא. זה עולם מלא. איך שעשות? לעשות להשתמש, לעשות כל מיני תרוזים. יורדת גם כן היא בחזקת סכנה. כל יורדת היא בחזקת סכנה. לכן תקנו מיד מחישים לאמבולנס לעשות של הלידה. הגמרא אומרת, שבת קוף כ"ח, יורדת. כל 3 ימים הראשונים היא בחזקת סכנה. אם צריך לבשל לה, מבשלים לה ליום שבת. לפעמים הרופא אומר, לא טוב לה תבשיל של אתמול. זה יזיק לה. צריך לעשות תבשיל טרי של היום. טוב, אין לנו בשר. צריך לשחוט עוף. שוחטים לה עוף. שוחטים עוף, מבשלים לה, מביאים לה לאכול. זה מסוכן, סכנה. 3 ימים, בשבילים סכנה. כל מה שצריך לה, עושים. צריך מים חמים. חשוב לה מים חמים. כל מה שצריך לעשות, עושים. ודאי שיוצא טוב, להתכונן, מלפני כן, חושבים, אולי כמו שיהיה בחודשה, כל אחד ואחד מתכונן, אולי יצטרכו לעשות אחד בשבת. אם יש למשל מלון סמוך להדסה, אם יש, והילד הזה הוא גרה פה, שתקח לקחת אוטו, עד שתגיע להדסה, למה צריך? אם יכולה מערב שבת, יש מלון טוב, ולא חסר לה שום דבר, אין לה שום צרחה. יכולה שם לעשות בשום מלון, רק תרד במלון, תחישה בבית חולים, אם תרגיש טבעי. לא צריך לשם החוק לבידה באמבולנס. אבל בזה תרחה, אין שם, יש שם שכנים, יש שם אנשים אחרים, לא רוצה להכביד אנשים אחרים. לא ימדע. זה יכולה למנע בזה. אפילו יש לך להעביר את האמבולנס, ומבינה את האמבולנס. בכלל מכונית, מבינה מכונית. כל מה שנחוץ. אז הגמרא אומרת, 3 ימים הראשונים היא בחזקת סכנה. אפילו אמרה, אין לי צריכה. אני לא צריך מרגישה טוב, לא שומעים לה. כמו שאומר הרופא, צריך לקחת, מה שצריך לה, צריך לעשות. מטפלים בה. אחרי 3 ימים, ב3 ועד 7 ימים, אם אמרה, אין לי צריכה, אני בריאה, מרגישה טוב, אז לא מחייבים שבת. היא אומרת אפילו שהיא לא צריכה. אבל כשהיא שותקת, או כל שכי אמרה שאני צריכה, אני מחייבים עליה את השבת. אחרי 7, כמו כשאר כחולי שאין בו סכנה. כנית חולי שאין בו סכנה. לא, היא חולה, אבל לא סכנה, עברה סכנה. אחרי 7 ימים עברה סכנה. לא אשמח שום חדול שבת. אלא, אומר לגוי ועושה. אם צריך בא רופא ואומר, היא זקוקה לאיזה דבר, מביאים גוי שהוא יבשל לה. כי חולי שאין בו סכנה, לא הותר לחלל שבת תפילו, רק על ידי גוי. אומר לגוי ועושה. אפילו שאמרה לגוי שימות, במקום חולי שאין בו סכנה, לא גוזר חכמים. כן, מטפל, מה שצריך לעשות, צריך לבשל לקפה, תעשה לקפה. קוראים לה הראש, תעשה לקפה, קפה, תעשה לקפה בראש. אז הדרך, על ידי גוי. אומר לגוי ועושה. יש 3 שלבים. מיום ראשון עד 3 ימים יהי בחזקת סכנה. אפילו אמרה אין לי צריכה מחייבים עליה שבת. אפילו ב3 ועד 7
אם שתקה, מחיילים שבת. רק אם אמרה אין לי צריכה, לא מחיילים שבת. בכל שכן אמרה צריכה אני, מחיילים שבת. אחרי שבעה, זה אמרנו, אומר לגוי ועושה. דינה כחולי שהם בסכנה. יש אנשים חסרי דעת. באים, עושה כל יום שתושלו אשתו. בא, והיא בתוך 30 יום מהלידה שלה. הפסידה דם, הפסידה כוחות. בא, אין לך צהריים, מתחיל לצעוק. טופש וטופש. אתה ילדת פעם? אתה יודע מה זה ילדה? אתה יודע נפש נשמה לעולם. מה אתה צועק? מה אתה צועק? אתה צריך לבשל לה. תביא לה מישהו שישרץ אותה. אתה רוצה שישרץ אותך? מה היא? עכשיו תוך 30 יום, חודש אין בסכנה. ככה רבותינו אמרו. היא פתורה מכל התעניות, חודש תשעה באב. פתורה מהתענית תשעה באב. תשעה באב, כל המעוברות ומניקות חייבות נסו. רק שלוש תמות האחרות, פתורות מעצם. אבל משאין כן בתוך 30 יום מהלידה, אפילו זאת, שהיא כבר עבר עליה ברוך השם שבעת הימים בסדר, אפילו אחי, בנהו שלא שמה בתשעה באב. גילה כחולי שהם בסכנה. חולי שהם בסכנה לא שמה בתשעה באב. בכיפור, זה משהו אחר, זה דורייתא, זה כרת. לא מותר לאכול, אלא אם כן עדיין בתוך 3 או בתוך 7. 3 ימים הראשונים, בכיפור אוכלת. אפילו היא אומרת, אני מרגישה טוב, לא שומעים לה. חייבת לאכול. היא לא מרגישה, כי אדם לא מרגיש באותה שעה, כשהוא רעב והוא צריך לאכול. מרגיש זה אחר כך. אחר כך יתנקם בו חצי שלום. ואז כבר יהיה מאוחר. אין מה לעשות. היו כמה אנשים מסכנים, שהרופא עשה להם עשו להם לזון. והם לא שמעו לו. חשבו שהם עושים טוב, שעושים קדוש לשם, שהם מתענים. ואחר כך זה התנקם בהם. אחרי יום ויומיים נסתרו מן העולם. היה אחד, ספרו לי הבנים שלו, היה חולה כליות. והרופא אמר, חייב לשתות כל יום 10 ליטר מים. בשביל הכליות שלו. והוא בא ביום כפור, אני אשתה 10 ליטר מים. לא רוצה לשתות. אמר, אני אשקוע ונוח, לא תעייף בשביל לעבוד בשלום. בנגנה שמח, עבר, כפור ולא שלה, לא שלה כלום. למחרת כבד התקפה בכליות ומת. מת! אחרי יום אחד. ואתה גם לא הרגיש. חשב שהוא בסדר. כי לא מרגישים תקף. וזה סיבור מאוד זוכר. רופא אומר, חייבים לשמוע לו. התבצת ביתה ברפוי או לפה. זה ביתה שניתן לרשות הרופא. אני אומר, הרופא צריך לשמוע לו. לא יהיה לספק. אז הוא שתק בכל נפש, אחרי שבת, אחרי כפור. היה אחד בעד תשובה מסכן. בעד תשובה. אף פעם לא שם בכפור. היה כמו גוי. חנך בשמעאל צעיר. אין לו דת ולא דין, שום דבר. היה אוכל בכפור, הכל היה. יום אחד הלך לדרוש במקום אחד, שמע שיחה של מוסר מהרב, קבל עליו שעזוב בתשובה שנאמר. עזוב בתשובה באמת. יום הכיפור הראשון שחלה שעזוב בתשובה, אמר לרופא, הוא יש לו בשעור בלב, עשידו לצום, צריך שיוכל. הוא אומר, עד שאני שמתי, עד שהגעתי היום, ברוך השם, חזרתי בתשובה, יוכל ביום כיפור, לא שמע לו. ואמר לו לחברו שישים לב עליו. כל יום ישב על ידו, ישב ושמע, והקשיב, סליחות, הכל. מוצא כיפור, שמח שמחה גדולה. אמר לו, ברוך השם, עבר עליי כיפור. הגיע הביתה, דרך על סף ביתו, נפל ומת. על המת. צריך לחוש הדברים האלה, זה מאוחר. מה יעשה אחר כך? שם מדי, זה עמישו אותו. זה מתחייב מנפשו. לכן מישהו עושה חסידות, חסידות. אני כשהייתי בראשי בתל אביב, הייתי מבקר כל ערב כפור בבתי חולים. באיכילו, בשאר, הייתי מבקר שמה, וכמה חולים זקנים, שהרופאים לא צריכים לאכול, אבל הם לא רוצים לאכול. ולבם מפייס אותם, משפיע עליהם,
ואם רב השיר מלהם, תשמעים לו. לא, זה רופא, תשמעים לו. והיו אומרים, היו שומעים לו. היו מסייקים אליי. לכן היו תמיד מתקשרים איתי הרופאים, לעשות טובה, תשפיע עליהם. והם טוב עושים הרופאים שעושים ככה. זה שכוח חוכמתם. ולא שומעים להם, אלה זקנים, ולומדי תורה, לא ישמעו, זה רופא, אומרים זה רופא אדוני, לא שומעים לו. צריך להסביר להם, שידעו שזה הלכה. והם לא חשבו שלא מתחייב בנפשו, זה דבר חמור. אספרתי לכם, אני צמאון, כמה שזה חמור. עיבוד נזלים, זה דבר חמור ביותר. זה גם כן מסוכן מאוד. לכן צריך הרבה לשתות. ערב כיפור, כל אדם צריך לשתות הרבה, אפילו לא זקוק, לא צמא, ישתה הרבה. זה יועיד לו למחר. תעזור לו שלא יאבד את הנזלים. כמה פעמים קרה מקרה של עיבוד נזלים, אנשים מתו. כמו שהירושלמי מספר את זה בשתי מילים. אומר, ילדה אחת הולכת עם אבא שלה. ולהיה יום כיפור. והיא הולך יחד איתה. אמרה לו, אבא, אני צמאה. ביתי אין דבר, חשב להגיע הביתה. פה הבית, להגיע. הולך עוד כמה דקות, עוד כמה פציעות. אבא, אני צמאה. אני יכול לדפוק עתיר מישהו. תן לי כוס מים. הוא חשב שיכולה להחזיק מעמד עד הבית. אחרי כמה פציעות נפלה ומתה. מספר את זה ירושלמי. גם מספר את זה. במעשיות, לדעת כמה זה דבר חמור, עניין הצמאון. ושם זה הוא אפילו מהאכילה. הרעבון לא כמו הצמאון, צמאון יותר הרבה יותר חמור. זה סימן עיבוד נזלים. עיבוד נזלים נגמר, לא כלום, לא בן אדם. אדם להביא דמה. צריך כל כך לשים לב. כשילד הוא במצווה ממש, והגיע לו כיפור, יש לעקוב אחריו. הוא מרגיש טוב, כל היום כולו. זה פעם ראשונה הוא צם, חיוב של צום. צריך לשים לב עליו. הוא יכול, מרגיש טוב, כל פעם יקרב עליו. אתה צמא, רוצה לאכול, כך אפילו יגיע אותו, ישתתף בסדו. מה שתמים לעולם. הגאון בעל שואל ונשאל, רבי חלפון משה הכהן, הבדין של ג'רבה, מספר על עצמו. אומר, הייתי במצווה. ביום הכיפורים הראשון שאני שמתי, אומר, דווקא ראשוני לחכי. הייתי מסוכן. הייתי מתבייש לבקש לשתות. הייתי מבקש. אבל דווקא ראשוני אומר, בנס נסתים עבר על כיפור. שומע על עצמו. מלכים, כל אדם פרעה. אפשר לדורות חדשים. לא כמו הדורות הראשונים, היו גבורים, חזקים. היום אין להם כוח. זה רק גבולתם. לכן צריך תמיד לעקוב אחד את זה. אם באמת יצטרך לשתות, צריך לשתות, וישתם לשתות. שלא ישתכן חצי שלום. נשמה יקרה של הקדוש ברוך הוא. יחר בעיני השמה ותלה חסידהו. כל נשמה שמסיים חשבה בעיניו עולם מלא. היום יוצא ויעשו כפור אחר, מה יקרה? אתה רואה אמרה, וחי בהם ולא שימות בהם. כל כך צריך לשים לב, גם שבת זה דבר. צריך לעשות כל דבר ודבר כפי ההלכה. לא לשנות מההלכה. ספרתי לכם 3, 7 ו30. 3 ו7. נגיד 3. אישה, ילדה, ילד, משהו, ילד, בת, ביום ח' ותשרי. ח' ותשרי ב4 אחר הצהריים. בתורה 3 ימים, ח' ט', לא, בזין תשרי. ילדה בזין תשרי בערב, אחר הצהריים, שעה 4. מתי נגמרים 3 ימים מעת לעת? אם תחשוב מעת לעת, דהיינו כל יום 24 שעות. אז יש 72 שעות. מתי מסיימים 72 שעות? היא ילדה בשבעה בתשרי. מסיימים ביום הכיפור בשעה 4 אחר הצהריים. 3 ימים. ותחשוב, זין, ח', ט', הנה עברו 3 ימים. לכיפור זה חוץ ב3 ימים. לא, זה בתוך 3 ימים. למה? חושבים שזה בתוך מעת לעת. לפי חשבון של יום 24 שעות. ממילא, היא ילדה ביום 7 בתשרי, ב4 אחר הצהריים,
מסתיימים בשלושה ימים, ביום הכיפור, שהוא 10 בתשרי, ב4 אחר הצהריים. כלומר, בבוקר או בצהריים אחרי יכול. לא יכולה, צריכה לאכול. למה היא בסכנה? צריך 3 ימים, היא בסכנה. לכן צריכה לאכול. כי הימים האלה חושבים אותם מעת לעת. לא חושבים אותם 1, 2, 3, וכשלם ים ככולו. וכשלם ככולו אומרים באבל. לא אומרים בדיון כללי פיקוח נפש. לכן זה צריך לנעת, זה מעת לעת. גם מה שאמרתי 7 ימים. 3 עד 7, בשתקה מאכילים אותה. וכל שכן ממש צריכה אני. כמה זה נקרא ב3 ועד 7? ב3 ימים וככה מוכתר ים ככולו, או מעת לעת? לא מעת לעת. כל יום זה 4 שעות. בסיום 7 ימים, יכול להיות שיהיה יום השמיני ללידתו. לפי החשבון כמו שאמרנו, צריך לחשוב 24 שעות. והשבעת הימים, שעת הימים כולם של תמימות. צריך לחשוב. ואז כל זמן שכפור בתוך 7 ימים, היא בכלל בסכנה. אם לא אמרה ימים צריכה, מאכלים אותה. צריכה לאכול. בסעיף באמת יש מחלוקת. מרן לא כתב כך. מרן עליו שלום הביא תרומת הדשן. בבית יוסף, סימן תר"י, הביא שם תרומת הדשן. תר"י. שם כתב שלא מונים אותם מעת לעת. אלא אם היא ידעה בשעה ב7 בתשרי, 5 אחר הצהריים, אז מונים זין, ח', ט', יום כיפור זה לא בכלל 3 ימים. צריך עד שתאמר צריכה אני או תשתו, כך אומר תרומת דשן. מרן עתיק אותו. זה כמסה ככה בשולחן ערוך. אבל הראיות שעגו על מרן על זה. שבאמת יש תשובת הראש מפורש נגד תרומת הדשן. אילו היה רואה איזה תרומת הדשן, לא היה מעז לחלוק על הראש. הראש כתב בפירוש, ומי ביניהם מונים אותם מעת לעת. זה כותב גם הריטווה, כותב גם הרשווה, בשבת ק"ל. כותב בפירוש, ומי ביניהם חשב אותם מעת לעת. זה כותב בספר האשכול, ספר זה היה בכתב יד. נצטרך עסק לפני 100 שנה. כולם לא היה בכתב יד. לא היה נראה להם, אף אחד לא ראה את זה. מרן לא ראה את זה. ספר האשכול, יחמים של הרב בעל ההשגות. שמו רבנו אברהם בר יצחק, אבדין אלבונה. הוא כותב, ימים אלו נחשבים רק מעת לעת. כך מזבוש כותב. כך מוכח מהתוספות. במסכת מנחות, זה סמך דרי. ועוד. כמה ראשונים שכתוב ככה. של חיות מעת לעת. וככה לך. אפילו שאנחנו באנו לראות מרן. ברור לנו. שאילו מרן היה רואה את הראשונים האלה, היה פוסק שפט מעת לעת. לא היה פוסק כמו בתרומת דשן, שהוא ודאי לא מעיז היה לחלוק חקור הגדולים האלה. הכן למעשה, חשבים אותם מעת לעת. דווקא מנה, שיש 3 ימים לפני השבת, וזה בתוך 3 ימים. אם תמנה אותם במעת לעת, אז ייכנס בתוך שבת, אז נהיה בשבת. לפני שיסתיימו 3 ימים, אז הוא יהיה בסכנה, צריך להכיל אותה. נצטרך לעשות כל יום להכניס לשבת, כדי שיהיה הכל יהיה בסדר, יעבור בסדר. אין חמורות בזמן האלה. זה נפש של ישראל, זה קל מאוד. הכל נצחה לפניו. אין אחד הבא עומד לפני פיקוח נפש. נכנסים לב הדברים האלה. וסלח כהלכות. ותסלח לראש דגה כמו רבים. כאנשים לא יודעים. יחשבו, הנה, עבר. היא ידעה ביום 7 לחודש תשרי. 7, 8, 9, עברו 3 ימים. נגמר. יכולה, אם היא רוצה לאכול, תוכל לאכול. אם לא רוצה לאכול, לא רוצה לאכול. לא. אלא דנים אותם שיהיו בתוך 3 ימים. עד אותה שעה שהיא ידעה. היא ידעה ב4, ב5 אחר הצהריים, 4, 5 אחר הצהריים של כיפור, באותה שעה עברו 3 ימים. אבל בבוקר היא חייבת לאכול. אפילו לא אמר צריכה אני, אפילו שאני לא צריכה. אני מרגישה טוב, יש לי עמדה. כי היא לא מרגישה תקף. הגמרא אומרת, תומבה הוא ינקית בה. תומבה זה שיבוש. היא לא מרגישה. מאוחר, אחד שלנו מתבקם בה. וזה מאוחר. לכן, כל אחד צריך לדעת את הדברים האלה, לשנן אותם, שכולם יתאמו אותם, כדי שיתאמו הלכה למעשה. היה אחד ביום כיפור, קראו בשעת נעילה. כמעט הם מסיימים מנחה,
הוא יחשיב גדול, קבצן, טמע בו כמוני. אף פעם לא יותר צדקה, אף פעם לא יותר. היה הרבה כסף אלו. ונהיה במנחה או סומחה. נשעד ידו, שרחה על רחמד. ואני אתנה מאוד. הייתי מחזיק לך טובה, תגיד לו לרב שייתן לי. רשות תשתות. איך זה הרב? אמר, אני צריך לעיין בדבר, תן לו לשתות או לא. הוא לא הספיק לחזור, להתעלף. תעלף ככה. תקע בארץ ותעלף. תקף רסו לפניו, אנחנו הביאו לו מים. וכריז לשכון, אז הוא מזב תחפש שלו, פקק שענף. אחר כך אומר, אם אפשר, שתי עוד. אומר לו, תשמע חביבי, אני אתן לך עוד כמה שאתה רוצה. על כל כך, נדמה אחד זהב ותסלחה. לא אדוני, לא הלך לי הסמך. חרפי, נאמריניה. אבל זאת אומרת, כל אחד חזק לדעת. דברים כאלה, עונים בבוא של העולם. נפש של יהודי, יקרה מאוד של הקדוש ברוך הוא. אז צריך חמיש שבת, כדי שישמו שבתות הרבה. מה אומר? הרכב אני לוקח אותו לבית חולים. אותו הרכב יכול לחזור לבית? שואל, זה שלקח אותו לבית חולים יכול לחזור עם הרכב? לא, יישאר שמה. כן, יישאר שמה. כשהוא נוסע, ייקח ישים שמה לחמניה, ישים זבר, מעפירות, מעצורים, מעדבש, ושמה כשיגיע לשם בית חולים, ישב יוחד, יבדע שמה. עקרב יותר גרוע מנחש. הגמרא אומרת, כשהוא עומד בעמידה, אפילו מלך ישראל שיהיה בשלמו לא ישבנו. אפילו נחש חזוך על עקבו לא יפסיק. אחר כך הגמרא אומרת, לא ישנו אלא נחש, אבל עקרב פוסק. למה עקרב יותר גרוע מנחש? כשהוא מקיש, עקרב צהוב, זה מסוכן מאוד. תקר שייך, זאת אומרת, תקח אותו לבית חולים, מי שנקח את העקרב. צריך לזהר, זה מצוי במקומות אחרים, במקום החום, נוצאים שם עקרבים. וילד בפרט, מסכן לא יודע כלום, בוא נמשך אותו. צריך תהיה, לקחת אותו לבית חולים. זה יותר מסוכן מנחש. מי שיביא עצמו לידי כך, לידי סכנה. כלומר, אדם שיהיה מצבו כל כך טוב, הלך ושתה רעל, כדי להביא עצמו לדעת. והרגישו לו, חייבים לקחת אותו מיד לבית חולים, כדי לעשות לו שטיפת קיבה, ויוכל לחיות. והאדם הזה מסכן, היה מבלבל, משומש. אפילו שהוא הביא עצמו לידי סכנה. לא אמר, הוא הביא הסכנה, ימות. מה, אני חייב חדש שבת בשבילו, הוא עשה את זה. לא נקח. אדם לא בעלים על גופו, הוא לא בעלים. הנשמה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא קציב לו כמה שצריך לחיות. ושזה שווה יד בנפשו, לא שומעים לו. אפילו בעכוחו שלו בטובתו. לקחים אותו, סוחבים אותו. זכור לי כשהייתי נער, למד בפרת יוסף, היה אחד מסכן, היה יתום. לא היה לו אבא. והיה לו צער גדול. היה סובל, גם הבית והחוץ. יום אחד, היה שתה רעד. והוא נמצא בכיתה של ישיבה. לקח רעד, שתה אותו, והתחילו בתחיל מיטה. מיד, היה עליו שלום חמיסי שלבני, חביב של ביבי ציון שאול. היה שמה, לקח אותו, משך אותו, היה גבור. משך אותו, הוא היה בעט ברגליים שלו, לא רוצה נמות. לקחו אותו בעכוחו. הביאו אמבולנס, לקחו אותו ישר לבית חולים בכל חולים, עשו לו שטיפת קיבה, הוא פלט את כל הסם שבלע אותו, וחזר ונהיה בריא. עד עכשיו הוא חי. קצור לו בשנה 80 שנה. הוא עושה שתיים בן 50 שנה. לא חבל, זה טוב.
כל יום עושה מצוות, כל יום עושה משהו טובים, כל יום מניח תפילין, מניח בנים טובים, בנים צדיקים ובני בנים. למה ככה? בשביל מה יעשו דבר כזה? לכן אדם לא בחיים של עצמו. כל מה שקוצב בחיים זה הקדוש ברוך הוא. לכן הסודו משלוח יד בנפשו. אם מישהו עשה שלא כהוגן, שהיה מבולבל, משובש, לפעמים מתושש לשכל שלו. כן? לא בשביל זה בשביל אותו שימות. אפילו אם בשבת, מחיילים עליו שבת כדי להציל אותו. לא אומרים, כבר שהוא הגיע עצמו לידי כך, לא נעשה, לא. עושים. לוקחים אותו ישר, מחיילים עליו שבת כדי להציל אותו. יש בעיה, זה הרופאים שנמצאים בבית חולים. ויש תורנות. הם נמצאים ביום שבת, יש תורנות שלהם ביום שבת. ויש רופאים דתיים, ירא שמיים. אוהבים את התורה, אוהבים את המצוות. מקיימים את התורה. יש בעיה להם. מביאים לפעמים, יש תאונות דרכים. וגוי אחד נסע קשה. הביאו אותו לבית חולים. הדין, תורה, מה שתורה צוותה לנו לחדש שבת, בשביל יהודי, שישמעו שבתות הרבה, כמו שכתוב. חדש שבת אחת, שישמעו שבתות הרבה. גוי לא שישמעו שבתות הרבה, גוי שחייב לשמוע שבת, גוי ששבת חייב מיתה. כן, אסור לחדש שבת בשביל גוי. זה הבעיה. ומסכנים, שם מביאים להם את זה, חייבים לטפל בו. אי אפשר אחרת. יש שבועת הרופאים, יש גם כן, אם לא יענישו, חוק בינלאומי, אם מונה מטפל, בלי להבדל גזע ודת. אז חייב לטפל. וזה מסכן, יהודי, דתי, לא צריך לעבור על התורה. כותב בספר 40 בצאנז, אם עושה סוג של שיבוד, סוג דרבנן, אפשר להקל, בשום איבה. אבל בזה דבר דאורייתא, דבר חמור, צריך עיון. הרב משנה ברורה עליו בשלום, צדיק יסוד העולם, כתב בפירוש. אלה הרופאים שמחיילים שבת בשביל גויים, הם רשעים גמורים, מחיילים שבת, כשאמרנו. כולל את רשעים. כן, למה שהתורה לא תראה לחיילים שבת, רק בשביל יהודי, לא בשביל גוי. כמו שכתוב במשנה. משנה על מפולת, הגמרא ביומה, במשנה ביומה, דף ג' משנה על מפולת. ספק חי, ספק מת. ספק גוי, ספק ישראל. ספק שם, ספק אין לו שם. יש כמה ספקות. אפילו הם מחיילים שבת. מוציאים את המפולת, מביאים סקטור, יוציא את הכל, שהקדוש מחיילים שבת, מותר. אולי ימצאו שהוא יהודי, ואולי ימצאו גם כשעדיין לא מת, ועל מת אין מה שעדיין, אחרי שהוא מת, נגמר. צריך חיילי שבת חי, לא עד מת. כי ספק חי, ספק יהודי, ספק גוי. כלומר, אם הוא גוי, לא מחיילים שבת. אפילו אחרי, יש כמה ספקות, לא מחיילים שבת. במשנה הזאת למדנו, אם זה גוי, לא מחיילים שבת. וזה בעיה. מביאים להם את הפצוע הזה, היה נוהג ברכב, ואחר כך שתורד דרכים. ונסע, הביאו אותו לבית חולים. מה יעשו שהרופא? מה לא טפל בו לא יכול. ישפטו אותו אחר כך. לפי חוק בינלאומי, אתה תשמעת שלא זה לא הבדל גזע או דת, אתה חייב, לך חולה צריך לטפל בו. מה לעשות? זה קשה. ילדנו גדול מהמשנה ברורה. בכל דבר מחפש, מסכים, מחפש חיפוש, וכאן כותב שהם רשעים גמורים, יהים מחיילים שבת בשביל גוי, רשעים גמורים, מחיילי שבת כשמם. כן, לא מצא להם סגור. אבל, כפי שאנחנו יודעים, כל המציאות שלנו, התוצאה לא בשמיים, היא תורה בארץ, צריכים לדעת את המציאות שלנו. לצערנו הרב, אם לא יעשה ככה, הוא ספור גם כשישללו את הרשיון שלו. השם הרפואי שלו יקחו אותו. לא הייתי לו עוד לטפל. אם בא לידו גוי ולא טפל בו, הוא יכול לשחק שמת הגוי. בלי טיפול, ימות. אז לוקחים לו, שוללים לו את הרשיון. לתמיד. נגמר, אתה לא יכול להיות רופא. לכן אמרנו שיש מקום לסדר למצוא עניין לתרץ.
כדי להקל בזה. יש בשולחן ערוך, זה מה שלמד ד', עניין דליקה שפרצה ביום שבת. דליקה. אם יש לה סכנה, כמו נשמע איזה זקן שלא יכול לצאת מהבית, יכול להיות שתבער האש, תגיע עד אליו ואחר כך תסכן אותו, או איזה ילדים קטנים יש. זה ודאי, חיים שבת. אבל אם אין חשש סכנה. אנשים כולם נמצאים בחוץ. אין חשש סכנה. יש לך חשש, עבוד ממון. לא, חייבים שבת בשביל עבוד ממון. בשביל נפש אחד כן חייבים. אבל בשביל עבוד ממון, לא חייבים שבת. זה פשוט. זה לך פסוקה. אין איזה שום ספק. אפילו להגיד לגוי שיחדש שבת, שיחבט את הדקה, אסור. אני אומר לגוי, אפילו אחרי אסור. גוי שבא לחבות, הוא אומר לו נקבל ואל תחבה. אתה אומר כלום. אם הוא רוצה לחבות תחבה, יעבור. ואתה אין לך נשאר דבר, לא כלום. יש דקה. הוא רוצה שינסים את ממונו. הוא קורא לגוי, הוא אומר תחבה. לא, אסור. אסור להגיד. כן, כאן כמה שזה דבר חמור. אפילו אחי, כותב שם הרמה, וזה דין מחודש מאוד. הוא אומר, בישראל, בחוץ לארץ, היו יושבים יחד, הדירות שלהם הם דירות של גויים. צריכים אחד על השני. פה גויים, פה יהודים, חיים בכל מקום. עם היהודי הזה, נפלה דליקה בבית שלו. כלומר, פתירה עלתה, והתחילה לעשות שרפה. והוא עומד בחוץ, ולא מחבר ככה, מה הגוי אומר? מה? אתה מדליק בבית שלך, וזה בא בתוך הבית שלי גם כן, ואתה שורף את כל השכונה, ואתה אומר ככה חבוק ידיים, בלי לחבות, תהיה סכנה, ליהודים. סכנה לגויים. יכולים לעשות פוגרומים. מה אתם עושים? מדליקים בשביל שבת, מה זה שבת שלך? הוא מבין, גוי מה זה, יבין מה זה שבת? הוא לא יבין כלום. ישמע לא יודע, הוא חושב להבין את זאת. והיא סכנה חדשה בישראל. לכן אני אומר, בשביל זה, אמנם הדלקה עצמה תחלה רק את ממונו, אבל מסביב, יש גויים שיראו דבר הזה, והאש הולכת ובוערת, הולכת ומתקחת. אז תגידו שזה יהודי, עושה אש עם שבת, ובסוף עומד בחבוק ידיים, לא מכבד ונוגע שום דבר. אז זה חד ושלום בסכנה בישראל. במקום סכנה, אין אחד דבר עמד לפיקוח נפש, מוצא לחבות, כדי שהגויים להם פתחו פה. פה, כל שכן וכל שכן כאן. היום, בשנייה אחת, תקנו מיד מודעים במקום אחר. כל בית חולים יודע מה שיש בבית חולים אחר. בסוף העולם, באמריקה, בניו יורק, יש שם כמה בית חולים. מספיק שגוי אחד יטלפן לשם, תדעו, הגוי חברו נפצע קשה, והובידו אותו לבית חולים הדסה, והיהודים שם עמדו בחבוק ידיים ולא אמרו לטפל בו. ועל זה כך מת. מה יגידו שם הגויים? וידיע את זה לבית חולים. כמה יהודים מסכנים יש בבית חולים שם? מה? שיש לכם שבת, אז תגרמו לבוד נפשות, אנחנו נטפל גם כמה יהודים, לא נטפל בהם. כמה יהודים מסכנים צועים, זורקים לחסדים של הרופאים הגויים. זורקים להם. כמו שהיהודים לא מטפלים בחולים שלנו, אנחנו לא נטפל בחולים שלהם. אז יש סכנה בעקיפין על החולים היהודים שנמצאים בשבותם. וכי יש מתחנים שיש שם מתחנים יהודים, בחוץ לארץ, באמריקה אפילו. כמה יש חולים שם? אם תאמר לו ליהודי, אתה עד שעה לך. עזוב אותו, ימות עד שעה. ימות. אז מיד אתם מודעים שם, זה מתחנים אחר שנמצא בחוץ לארץ. כך עשו היהודים. שיש להם שבת, נדקעו בו ונתנו לו שימות. אז כמו שהם לא מטפלים בחיים שלהם, אנחנו לא מטפלים בחיים שלהם. אז אתה מסכן את החולים שנמצאים בשבותם. וכי יש מתחנים שיש שם חולים יהודים? יש שם. כן, אתה מסכן את שלום יהודים. לא גורם רק משתתפו של הגוי הזה, אלא אתה גורם סכנה של יהודים. בעקיפין. באותה שעה, נכון, אתה לא מטפל בגוי הזה. אבל שם עולם
בכל הארץ אתה כמובן, יש היום טלפונים, יש היום כל מיני ידיעות, רדיו, כל מיני דברים. אז תוס יודיע, אני יודע, הודעה, ושמע, כולם יצאו בחרי אף. ככה עוזבים גוי שנסע ביום שבת, עוזבים אותו שימות, לא מטפלים בו, גם אנחנו לא מטפלים ביהודים. מה יהיה? זה חצי שנה סכנה גדולה, ליהודים. לכן מותר שיראו ויעבו בשביל שיש כאן בעקיפין פיקוח נפש. ואין איך הדבר עומד לפני פיקוח נפש. הכנעה של חסידות. אפילו שכתב במשנה ברורה שכתב עליו שלום. בזמנו היה משהו אחר, בזמנו משהו אחר. היום, בשנייה אחת, תקר מודעים בסוף העולם. אתה יודע מה שנעשה מתרחש באמריקה. אנחנו שומעים היום, כל יום, דברים שנעשים במקומות רחוקים, במדחים. אנחנו שומעים, כך היה פה, הכל אנחנו יודעים. למה אנחנו יודעים? היום יש תקשורת ענפה, משוכללת מאוד, לא כמו שהיה פעם. לכן, יש סכנת נפשות. יש סכנת נפשות, אם לא יטפלו ישר בחולה הזה. יש עוד נימוק אחר, עכשיו לא זמנו להגיד אותו, מה אחרת זה? כן, כמו שאמרנו, לכן, כשבא אם מביאים גוי שהוא פצוע, מביאים אותו לבית חולים, מותר לרופאים יהודים דתיים לטפל בו, ולא יתחמקו, לא יעזבו את זה, כי בעקיפין יש פיקוח נפש של ישראל. לכן עשו את זה, להם בזה שום חשש. וכמו שאמרו עליהם רשעים גמורים, חשבים, צדקים גמורים. הם עושים על רבה, עושים קדוש לשם. נגיד כמה דברים פרשת שבוע. כעת יאמר ליעקב ולישראל בפעל אין. אומרת הגמרא, לעתיד לבוא, מעטם שצדיקים גמורים יותר למלאכי השרת. מלאכי השרת ישאלו את הצדיקים, מה פעל אין? הם יטעו יותר מה שיודע מלאכי השרת. כך יהיו הצדיקים גמורים. מעטם של ישראל גדולה ממעלתם האחרים. כתוב בראש שנה, ערב שנה, מכינים, אתה מבין מה? מחר קודש אחרי שנה כסדים. זה את כל העולם כולו, כל העולם עודים לפני מירון. מכינים, אתה מבין מה? מכינים את הכל. והבית הדין לא מועילים לקדוש את החודש, הם יראו את חודש אלול. עשו אותו 30 יום. אומר הקדוש ברוך הוא, בני לא יסכימו שיום יום לשנה, הסתירו את הבימה, סתירו את הכל. כלומר, עד שיעשו בני, יעשו ראש שנה, אז אני יכול לדון. וזה לא יכול לדון. כי אנחנו מחכה הקדוש ברוך הוא, מתי בדין קדשו את החודש. אם בסדר, עד הקדשו, אז עדיין לא יכול לדון. הם מכתיבים למעלה, מה צריך להיות. אם היום עוד שנה, היום לא עשו שנה. תקום חודש שופר בקשר אליהם חגנו. מתי? חודש מתכסה בו. כלומר, יניח, יכול להיות להיראה, יכול להיות לא ייראה. אם ייראה, קדשו את החודש. אם לא ייראה, אין עדים, יעברו את החודש, יעשו אותו 30 יום. יתחו את זה למחר. אז גם יום הדין כולו נדחה. כי מה שעושים למטה, גוזרים עד למעלה. קרא לנו עם עליון, היה גומר עליי. רבי הגאון רבי יצחק ובלוז'ין, בנו של רבי חיים בלוז'ין. בימיו, הוא היה ברוסיה. בלוז'ין זה גם פלח של רוסיה. הוא היה ברוסיה. והיה ניקולאי, הצאר הצורר, השעס, בני ישראל. היה לו שר הפנים, כזו קוצ'ורי. היה לו שר החינוך, היה לו אוברוב. ככה שמו, אוברוב. נתן עליו, ניקולאי זה, קרא את אוברוב, אתה חייב לבטל את כל היהודים האלה מהתורה שלהם. לסגור את כל החזית החינוך שלהם. ככה, תנה הוראה. אבל היהודים תוקחים. לא לומדים בית ספר, סגרו את הבית ספר. אנחנו כל אחד בידי בית כנסת, יש תפסים לך, יש פה בית כנסת, ואם את הילדים, לומדים יחד איתם. לא יכול לשאול עליהם. קרא אותו אוברוב, את רבי יצחק ובלוז'ין. מה אנחנו יכולים לעשות? מה אני יכול לעשות? המלך תואר את הדבר הזה.
ואתם מתחמקים, הולכים לכם בית הכנסיות, 5 כלי סלעים, הולכים שם, מתחבאים ולומדים. מה יעשו? המלך יערוג אותי. אומר לו, אדוני, מה אני יכול לעשות? זה עם ישראל לא יכולים, זה התורה שלנו, תורה של נשמה שלנו, לא יכולים להתפתח. מה אני יכול לעשות? הוא אומר, אתה תגזור עליהם שלא ילמדו. אני לא יכול לגזור שלא ילמדו. איך אני יכול לומר? קודם כל אני למדתי, כן, יגידו, אתה נחם אותה ללמוד, זה היה לנו אסור ללמוד? מה אני אגיד להם? אני לא יכול לעשות את זה. טוב, יום אחד, הסכן יש כל הרבנים, שבו כולם. הוא בא שר החינוך. שר החינוך, זה אוברוב. מתחיל להמתיר אש וגופית על ישראל. שהם לא משמעים, אין להם ערך, חשיבות עם המלך, והמלך משלומד ועושים עליהם. הוא רוצה את כל בית ספר שלהם. הוא לא רוצה שישארו ככה כמו פראים, שילמדו בספר שלהם. למה כל אחד יחלוט תלמוד תורה? מה זה דרך? והיא ממציף אש וגופית. עד שהשעה הזה, הרב הכעס שלו, תתח, ובסך הדברים שלו. אני מתמלא, למה כל שהוא בכלל ברא את העם הזה? העם הזה שמתקרים, מי שרוצה טובתם, הם מתקרים לו, הם מתחמקים לנו. מסרבים להם, הוא עושה להם טובתם, זה משהו להם. למה השם ברא בהם שם כאלה? כל הרבנים שהוא שמה, קדרו פניהם, הרשע הזה מערב בדרך, לא יכול להשיב לו, מי שישיב לו ישתות לו. הוא מסתכל על הרבנים והניח אותם. כולם ככה מסתכלים בארץ, ישבו לארץ ודמו לחבר צעירה. לפתע, נעשה עינו, ורבי יצחק ובראשים. אתם יודעים? חייך, ככה, מאוזן לאוזן. דבר עצחק. למה אתה הרב? למה צוחק? שמה אתה צוחק? אמרו, אדוני אומר דברים יפים מאוד, שמשמחים אותי. אני אגיד לך גם כזה, מה אין? מה? אני חושב שאין מקום לצחוק מהדברים שלי. אני לא מכיר מעצבים. אבל אדוני, יש לנו תורה, ובתורה כתוב לנו הדברים שלך. ואני אומר לך תקף את הדברים. למה אני צוחק? למה אני שמח? כתוב, יהיה לכם פעם נביא, כמו שעולם, יהיה לכם נביא אחד שמו בלעם. וזה בלעם, הוא אמר ככה, כעת יאמר יעקב ישראל מה פעל עד, הן עם כנביא יקום כארי יתנסה. מתי העם יהיה כארי יתנסה? בזמן שיבואו זמן שיגידו, מה פעל עד? למה צריך לברא אותם? מה צריך העם הזה? למה העולם הזה? אז כן עם כן, וזה תקף אחרי זה, עם כנביא יקום, כארי יתנסה. סימן שתגיע כבר לתקומה שלנו, תקף יבוא משגיח. אני שמח, ובשרת אותי בשורה טובה, שתקף יבוא המשיח. זה יוצא בשמה, בגז, כלו, ידע, יצא שמה, הלכה ולא חזרה. זה מה שישראל, עושים שורש לקדוש ברוך הוא. לא שומעים לאליהם אותה עולם. הם שונאים ולמה שונאים. דליל כבותה, עשיו שונא ליעקב. אין בזה ספק. לכן לא צריכים להתחשב בהם. בגויים לא יתחשב. הן עם כנביא יקום, וכארי יתנסה. מה זה הן עם? עם כנביא יקום, מה זה הן עם? הן, מה זה הן? טוב, כל האותיות, יש להם בן זוג. אטרח דרבי חייה. מה זה אטרח? א' וט', א' זה 1, ט' זה 9, כמה זה? 10, 2 ו1, 10. בח, ב' 2, ח' 8 זה 10. גז דו, גז, ג' וזין, ג' 3, זין 7 זה 10. דו, ד' תו', ד' 4, ו' 6 זה 10. ה' לבדו, אין לבדו, אפשר לבד. אחר כך המאיות, תראו, י' וצדיק זה 100, י' זה 10, צדיק 90 זה 100. כ' ופה, כ' 20, פה 80 זה 100. למד עין, למד 30, עין 70 זה 100. מ' שמח, מ' 40, שמח 60, 100. נון
לבד. ביחד, הן עם לבדד ישכון. כמו שאין להם זוג, כך אין להם בזוג. רק כדי שאנחנו נאמר להשתבח שם משה עליהם. זהו, הן עם לבדד ישכון. הרשע הזה, בלק, היה קוסם נפחות בבלעם. היה גם כן קוסם. לפי אותו ספר של כסבים. בשביל למצוא איזה עלה שיוכל לקבל את ישראל. לקבל בחינם, לא שווה כלום. אבל למצוא איזה עלה שיוכל לקבל את ישראל. פתח לו את האלבום שלו, הוא רואה מה שעתידים ישראל לעשות. ויעשה ישראל בשוטים, ויחל העם לזנות למילות מואב. ותקווה שתחבו לאלוהיהם. תראה, הנה, תראה איזה מפה שלהם. לדעתי, עתידים לעשות דבר כזה. תכלל אותם בזה, בשביל העבירה הזאת. אמרנו, מטומטם שכמוך. אתה רואה מה שיש בשוטים. כזה שכו מראה לי מה שעתידים ישראל לעשות בכנסם לארץ. נכנסו לארץ, הגיעו לגלגל, אומר הקדוש ברוך הוא, היום גלות יחפת מצרים מעליכם, עשה לך חרבות צונים, ושוב מול את ישראל שנית. כי מונים היו העם שעשו מצרים. וכל אלה שנולדו במדבר, לא מעלו. שאלו ככה ערנים. אמרנו מה, אני מאחד את ארץ ישראל לערנים, עשה להם ברית מילה, וכולם כנסו בברית מילה כשהם נמולים. מה יעשה יהושע? חרבות צונים, ויעמוד את ישראל לגעת הערלות. 600,000, לא מעט. וצריך לעשות להם ברית מילה לכולם. עמדים כולם ועושים את עצמם ועשו להם ברית מילה. לא בית חולים, לא רופאים, בשום דבר. יהושע, יושב ומר אותם. חרבות צונים. זה קדוש השם. יגידו לו, אדוננו יהושע, אתה רוצה לעשות ברית מילה? על הרסי. אבל תעשי לפי מספרים. אתה יודע, פעם היה שכם, שם עשו ברית מילה, אז באו שמעון בלוי, שני אנשים, על איש עבור שבוע העיר בטח, והרגו כל זכר, הרגו אותם. אנחנו עכשיו באים לצו מלחמה, הכנעני והפריזי, כל אלה יודעים שאנחנו באים להילחם עמהם, לכבוש מהם את הארץ שלהם. איך אתה חכם גדול? אתה יודעים לכל שעה, כולם עשו ברית מילה, כולם יהיו חולים, יבואו עלינו ויקמו אותנו, מה יהיה לנו? תעשה לפי משימה. כל מי שהוא במספר א', יבוא ביום ראשון. יום מספר ב', יבוא ביום שני. לאט לאט, אז יש חכמים שיגנו, ואז כולם בטח אחת ברית מילה. אף אחד הוא פתח את הפה שלו. ושאמר, ככה אמר הקדוש ברוך הוא, אמרנו. כולם עמדו בתור, ועשה להם ברית מילה. ויעמוד את ישראל בגבעת הערלות. מה זה גבעת הערלות? הערלות, חתך, זה כמה גבעת זה הערלות. אמר, גדלותי לחפת מצרים מעליכם. כדי שאמרו, ברעה הוציאם. ראו כי רעה נגד מנחם. וזה מעדים, זה אדום. אבל אני רואה שיש לכם תלכו, חצי שנה, ילכו מן העולם. אמרו, זהו האדום הזה, זה האדום של מילה. לכם, זהו שקראו אליו. וזהו בנו בלעם נבדק. רשע, אתה רואה מה שעושים ישראל בשוטים, אנחנו ראינו מה שעושים ישראל בגלגל. וזה קדוש השם. איך אני יכול לקלל אותם? מה אני יכול לקלל אותם? זה שאומר, קראנו היום בהפטרה. עמי, זוכרנם היעץ, בלק מלך מואב. ומי ענה אותו? לעם בן בעור. מה בלק? מה בלעם? אחרי זה. מן השוטים ועד הגלגל. זה אומר לו, אני אומר, מה שעושים בשוטים. אבל הוא חמור, תראה מה שעושים בגלגל. כן? זה מה הדעת הקודש? זה קודש. ראה לו רק מעשים טובים של עם ישראל. אלה אתה רוצה לקלל? מנוול, אמר לקלל. סתנו את הפה שלו, לא יכול היה לקלל. חזר כמו שהיה, בפחי נפש. ועכשיו יקבל כסף, גרו שם כסף בזהב. אתה ברח לך את מקומך לחם. אמרתי כבד לך בלך מאחר שהם כבוד. שלח אותו לגיהנם, שעד על המלך. זה שהיה, השתבח שמו. נגמלה עצמות קודשם. אז הוא אומר, כל יום היה כועס, שיודע באפו,
אבל הקדוש ברוך הוא חיים ברצונו ישתבח שמו. אם יהיה כועס יהיה רשע, הוא מקדם לו תשעת הכעס. ולא כעס, כל העניינים לא כעס. בשביל שלא ידעו פתחפי הרשע הזה, לקדם את ישראל. כל כך הקדוש ברוך הוא אוהב את ישראל. מראה נחמתם של ישראל. מראה אהבתם של ישראל. כמו שאומר הקדוש ברוך הוא, הוא אוהב את יעקב. חביבים ישראל, שנקראו בנים למקום. חבי יתהרה יודעת להם שנקראו בנים למקום. בנים אתם לשאול לכם. יש אבא שאוהב את בנו, סתם אוהב אותו. אבל לא אומר את זה בפנים. לא אומר את זה בפניו, שלא יגדל ראשו. משאיר את האהבה בתוך הלב שלו. לא מספר. אבל כשהוא יותר מדי אוהב אותו, לא יכול להספק. אני אוהב אותך, מה אני אעשה? אני אוהב אותך. אתה ביני, אני אוהב אותך. איך שתבח שם הקדוש ברוך הוא. והוא אוהב את יעקב. כי נעל ישראל ואוהביהו, אני אוהב אתכם. לא רק שמחביא את האהבה שלו בלב שלו. אומר לנו בפירוש, נעל ישראל ואוהביהו, אני אוהב אתכם. אהבתי אתכם נאום השם. כן, לכן, נוער. אהבתו של הקדוש ברוך הוא עם ישראל, אהבתו של תודה בדבר. אוהב אותנו, מחבב אותנו. לא כן, בזכות אבותינו, ודאי בזכות אבות. אברהם, יצחק ויעקב. רצו לפניו כמו סוסים לעשות את קורניהם. מה שנעשו, אברהם, יצחק ויעקב. קדשו ששמו ברבים. ואהבתו, גם באוזו חדו וגואלם, ונתנם לסי כל ימי עולם. קדשו שנעשו, לזכור לנו אהבת התלמונים. להחזיר אותנו בתשובה שלמה. וכן, ישוע ישראל, זה משעה בהשם תשועת עולמים. אמן כן נרסו בחייו כשאומר, תגיד הכל זה. אבל שנאמר, מה צדקו, יתורה וידיר.